פרק י"ד. אשר היה דבר אדוני אל ירמיהו על דברי הבצרות. אבלה יהודה, ושעריה אומללו, קדרו לארץ, וצפחת ירושלים עלתה. ואדיריהם שלחו צעיריהם למים, באו על גבים, לא מצאו מים, שבו כליהם ריקם, בושו והוכלמו וחפו ראשם. בעבור האדמה חטא, כי לא היה גשם בארץ, בושו איכרים, חפו ראשם. כי גם איילת בשדה ילדה ועזוב, כי לא היה דשא. ופרעים עמדו על שפיים, שאפו רוח קטנים, כלו עיניהם, כי אין עשב. אם עווננו אנו בנו, אדוני עשה למען שמך, כי רבו משובותינו, לך חטאנו. מקווה ישראל מושיעו בעת צרה, למה תהיה כגר בארץ וכאורח נטה ללון? למה תהיה כאיש נדהם, כגיבור לא יוכל להושיע? ואתה וקרבנו אדוני, ושמך עלינו נקרא, אל תניחנו. כה אמר אדוני לעם הזה, כן אהבו לנוע, רגליהם לא חסכו, ואדוני לא רצם, עתה יזכור עוונם ויבכות חטאתם. ויאמר אדוני אלי, אל תתפלל בעד העם הזה לטובה, כי יצומו אינני שומע אל רינתם, וכי יעלו עולה ומנחה אינני רוצם, כי בחרב וברעב ובדבר אנוכי מכלה אותם. ואומר, אהה, אדוני אלוהים, הנה הנביאים אומרים להם, לא תראו חרב, ורעב לא יהיה לכם, כי שלום אמת אתן לכם במקום הזה. ויאמר אדוני אלי, שקר הנביאים נבאים בשמי, לא שלחתים ולא ציוויתים, ולא דיברתי עליהם, חזון שקר וקסם, ואליל ותרמית ליבם, הם המתנבאים לכם. לכן כה אמר אדוני על הנביאים הנבאים בשמי, ואני לא שלחתים, והם אומרים, חרב ורעב לא יהיה בארץ הזאת, בחרב וברעב יתמו הנביאים ההמה, והעם אשר המה נבאים להם יהיו מושלכים בחוצות ירושלים מפני הרעב והחרב, ואין מקבר להמה, המה נשיהם ובניהם ובנותיהם, ושפכתי עליהם את רעתם. ואמרת עליהם את הדבר הזה, תרדנה עיני דמעה לילה ויומם, ואל תדמנה, כי שבר גדול נשברה בתולת בת עמי, מכה נחלה מאוד. אם יצאתי השדה, והנה חללי חרב, ואם באתי העיר, והנה תחלואי רעב, כי גם נביא גם כהן סחרו אל ארץ ולא ידעו. המאוס מאסת את יהודה, אם בציון געלה נפשך, מדוע הכיתנו ואין לנו מרפא? קווה לשלום ואין טוב, ולעת מרפא והנה ועתה. ידענו אדוני רשענו אבון אבותינו, כי חטאנו לך, אל תנאץ למען שמך, אל תנבל כיסא כבודך, זכור, אל תפר בריתך איתנו. היש בהבלי הגויים מגשימים, ואם השמיים ייתנו רביבים, הלא אתה הוא אדוני אלוהינו, ונקווה לך, כי אתה עשית את כל אלה.